הכל חייבים לשמוע קול שופר בראש השנה, כהנים, לוויים, ישראלים וגרים, אבל נשים וקטנים פטורים, וכל שאינו מחויב בדבר אינו מוציא אחרים מידי חובתם. ולכן חירש שאינו שומע אינו יכול לתקוע להוציא אחרים מידי חובתם, ואפילו אם הוא מדבר רק שאינו שומע אינו מוציא אחרים מידי חובתם, שאף על פי שהוא בר דעת ומחויב בכל המצוות שבתורה, מכל מקום הועיל ועיקר המצווה בשמיעה, והחירש אינו שומע אינו מחויב במצוות שופר, ואינו מוציא אחרים מידי חובתם. ומכל מקום אם הוא שומע על ידי חצוצרות, חייב במצוות שופר, ומוציא אחרים ידי חובתם. ולכן חירש השומע על ידי מכונת שמיעה, חייב במצוות שופר, ומוציא אחרים ידי חובתם. מי שספק לו אם שמע התקיעות, ביום הראשון חוזר ותוקע ואינו מברך, וביום השני של ראש השנה אין צריך לחזור ולתקוע, והוא הדין בלולב. אין יוצאים ידי חובה במה ששומעים התקיעות מהרדיו או מטפ באופן שהפעילו גוי מעצמו בראש השנה, אבל אין להפעיל רדיו על ידי שעון שבת. קטן שאינו בר מצווה, שאינו מחויב במצוות שופר, אלא דרך חינוך בעלמא, אינו מוציא אחרים ידי חובתם בתקיעת שופר עד שיגיע לגיל 13 שנה ויום אחד. ולכתחילה טוב שיהיו יודעים שהביא שתי שערות, שדעת המגן אברהם שבכל מצוות דאורייתא אין סומכים לומר שחזקה שהביא סימנים בהגיעו לשנים, ואומנם דעת הריבש ועוד ראשונים שאפשר לסמוך על חזקה שהביא שתי שערות גם לדברים של תורה, וכן עיקר לדינה, בכל שכן ביום טוב שני של ראש השנה, ואפילו בתקיעות של מיושב, ויש המקפידים שאיש גדול יתקע לכל הפחות תקיעות של מיושב, והנא בר מצווה תוקע תקיעות של מעומד. נשים פטורות ממצוות שופר, שהיא מצוות עשה שהזמן גרמה, שנשים פטורות, ומכל מקום נוהגות הנשים לבוא לבית הכנסת בראש השנה כדי לשמוע כל שופר עם ברכותיו. ויפה עושות, ויש להן שכר מצווה. רק אין להן שכר כמו האנשים שהם מצווים על כך, אלא שכר פחות, שגדול המצווה ועושה יותר ממי שאינו מצווה ועושה, ואומנם אישה שיש לה ילדים קטנים, שאם תביאם לבית הכנסת יפריעו למהלך התפילה והתקיעות, אין לה לבוא לבית הכנסת, ותסמוך על עיקר הדין שהיא פטורה ממצוות שופר ומתפילה בציבור, ואם תחמיר לבוא לבית הכנסת, יוצא שכרה בהפסדה, שגורמת הפרעה למהלך התפילה. מותר להוציא השופר דרך רשות הרבים, לצורך תקיעה לנשים. אין האישה מוציאה ידי חובת תקיעות שופר את האיש, אפילו נער בן 13 שנה ויום אחד, שלא הביא שתי שערות, אינה מוציאתו ידי חובה, ואם מביאים תוקע לתקוע לנשים בבית, אין לאישה לברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לשמוע כל שופר, שיש בזה חשש ברכה לבטלה, ויש למחות בידה שלא תברך, כי אנו קיבלנו הוראות מרן השולחן ערוך שפסק כדעת האומרים שאין הנשים רשאיות לברך על מצוות עשה שהזמן גרמה, ואם עברה וברכה אין לענות אחרי האמן. ואם התוקע חושש שלא תשמע לו, נכון שימנע ולא ילך לתקוע לה, שנמצא מכשילה בחשש ברכה לבטלה. והמנהג אצל האשכנזים כדעת הרמה, שהנשים מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה. אישה שנהגה מכמה שנים לשמוע כל שופר בראש השנה, וכן שאר מצוות עשה שהזמן גרמה במשך שנים, ונבצר ממנה לעשות כן מחמת חולי או לידה וכיוצא, אם ברצונה לבטל מנהגה זה לגמרי, צריכה התרת נדרים, ולהביע חרטה על שלא אמרה שהיא נוהגת כן בלי נדר.
אבל אם רק במקרה באותה שנה אינה יכולה לקיים מצוות שופר, ולשנה אחרת תחזור למנהגה הטוב, לשמוע קול שופר, אינה צריכה התרה, ועל הצד היותר טוב, יכוון עליה בעלה בהתרת נדרים שעושים בערב ראש השנה. התוקע לנשים יכול לתקוע להן אף לאחר שכבר יצא ידי חובתו, ואין צריך להקפיד כלל לתקוע לנשים לפני שיצא ידי חובתו. אישה שיודעת לתקוע ורוצה לתקוע לחברותיה בלי ברכה, רשאית לתקוע להן בין ביום הראשון, בין ביום השני, ומכל מקום יותר ראוי שאיש יתקע לאישה בלי ברכה, ולא תתקע אישה לאישה או אישה לעצמה. נכון שהתוקע או התלמיד חכם שבציבור יאמר לקהל דברי כיבושין לפני התקיעות לעוררם לשוב בתשובה שלמה, וזכות הרבים תלויה בו, וידועים דברי רבנו הגדול הרמב"ם שכתב, אף על פי שתקיעת שופר בראש השנה גזירת הכתובי, רמז יש בה, כלומר אורו ישנים משנתכם, ונרדמים הקיצו מתרדמתכם, וחפשו במעשיכם וחזרו בתשובה, וזכרו בוראכם, אלו השוכחים את האמת בהבלי הזמן, ושוגים בכל שנתם בהבל וריק, אשר לא יועילו ולא יצילו. הביטו לנפשותיכם והטיבו דרככם ומעללכם, יעזוב כל אחד מכם דרכו הרעה ומחשבתו אשר לא טובה. קודם שתוקים בשופר, רצוי שרב הקהל או הגבאי יזהירו את הציבור על 5 דברים שהם א', שיכוונו לצאת ידי חובת המצווה, אחר שכמה לן מצוות צריכות כוונה, ושגם התוקע מכוון להוציאם ידי חובת הברכות ומצוות שמיעת כל שופר. 2. שכוונו לצאת גם ידי חובת הברכות מדין שומע כעונה. ג' שלא יענו ברוך הוא ברוך שמו על הברכות של התוקע, משום דהווה הפסק. 4. שלא יאמרו וידוי בין התקיעות אלא בירור הלב. 5. שיכוונו לצאת גם בתקיעה עצמה מדין שומע כעונה, לצאת ידי חובת כל הדעות. נוהגים שהתוקע אומר תפילות ותחנונים לפני התקיעות כדי שיתקבלו ברצון לפני שוכן מרומים, ויאמר המזמור כל העמים תיקו כף, שנאמר בו עלה אלוקים בתרועה, השם בכל שופר. ואמרו במדרש תהילים עלה אלוקים בתרועה, שישב על כיסא הדין, וכיוון שישראל תוקעים בשופר, הוא עולה ומהפך מידת הדין למידת הרחמים, שנאמר השם בכל שופר. ברחמים, שנאמר השם אל כל רחום וחנון, ואומר אותו פעם אחת ולא יותר, שלא לעשות טורח ציבור. יחידי הקהל ששומעים בראש השנה את הברכות והתקיעות, אין להם לברך לעצמם ברכת לשמוע כל שופר ושהחיינו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.